בסדר? תיתן הלבה, עם המשקולות, כפות רגליים, אחת אל הביתה, אחת אל הפלטפורמה. בסדר? וכולם, זאת אומרת, כולם באותו צד, ולכים את הפלטפורמה, ולשמאל את הלבה. כפות רגליים מפלילות, ותפליקים אחת לטובה, וסובב אחת לטובה, לפתוח כפות, וסובב את הלבה. שאיפה לפתוח, מתנגד את עיניים, השאיפה לסגור יום להתנשם. אין